אברהם אבינו היה צריך להיות 180 שנה. ואברהם אבינו חי 175 שנים, ועד שלא יראה שעשיו יצא לתרבות רעה. בא, רואה שיעקב עושה עדשים. אומר לו, מה קרה? אומר לו, אברהם אבינו מת. אומר, אברהם אבינו מת לפני הזמן, איזה אברהם זה? איזה מה שווה הסבא הזה? בגללך מת לפני הזמן. אתה השם, אתה גרמת לו. במקום שתגיד חטאתי, עמיתי, פשעתי, פקר, עשה כמה עוונות. בחז"ל אומרים, עשה 5 עוונות. אז הודיע, ידוע, שפעם אחת קיסר אחד אמר לו לרבי נתן אייבשיץ, מה זה, אתם מוצאים על עשיו מלא עוונות? עזבו אותו, שתק. יום אחד, היה אצלו רבי נתן אייבשיץ אצל הקיסר, אז הלך לרחוץ ידיים, הוציא את הטבעת שלו, שם אותה על השולחן. כלך הקיסר, לטול ידיים, הרחץ, לקח ונתן אבי את הטבעת, שם אותה במגירה. חוזר, זה לא מוצא טבעת. אתה עבד, גנבת, אתה שר גנבת, כולם צעק על גנבי, גנבי, צעק על כולם. אומר לו רבי נתן אבי, מה אתה צעק על כולם? אומר, זה גנב ידוע, זה ככה, זה ידוע. אז אני חייב, בא עשיו, התחילו באותו היום, זכו עליו, עבר כל החמש עבירות שבתורה, גניבה, גזל, הכל. באותו היום הוא הלך, הרג את קין, נכד של קין, לקחת את הבגדים של האדם הראשון. ואיפה שם אותם? אצל אימא שלו, לא אצל הנשים שלו. אמר, כולם גנבות, כולם רשעיות, כולם גנבות.